משנה א', מקום שהיה רשות היחיד ונעשה רשות הרבים, חזר ונעשה רשות היחיד, כשהוא רשות היחיד ספקות טמא, כשהוא רשות הרבים ספקות טהור, המסוכן ברשות היחיד והוציאו לרשות הרבים והחזירו לרשות היחיד, כשהוא ברשות היחיד ספקות טמא, כשהוא ברשות הרבים ספקות טהור. רבי שמעון אומר, רשות הרבים מפסקת. ביור משנה א', מקום שהיה רשות היחיד ונעשה רשות הרבים, כגון בקעה, שבימות הגשמים רשות היחיד, ובימות החמה רשות הרבים. ויש מפרשים, מקום שהיה רשות היחיד ונמכר לבני רשות הרבים, ואחר כך חזר ונעשה רשות היחיד שנקנה בחזרה מבני רשות הרבים, כשהוא רשות היחיד, בזמן שהמקום הוא רשות היחיד, בפעם הראשונה ובפעם השנייה, ספקות טמא, כדין ספק טומאה ברשות היחיד. כשהוא רשות הרבים, ספקות טהור, כדין ספק טומאה ברשות הרבים. המסוכן ברשות היחיד היה חולה מסוכן ברשות היחיד, שנתעלף ולא היה ידוע אם הוא חי או מת, והוציאו לרשות הרבים והחזירו לרשות היחיד, ואז מצאו שמת. כשהוא ברשות היחיד, בזמן שהמסוכן ברשות היחיד ספקות טמא, אדם וכלים שהיו עמו, אפילו ברשות היחיד הראשונה, טמאים מספק, שמא בהיותו שם כבר מת כשהוא ברשות הרבים. ספקות טהור, אבל אדם וכלים שהיו עמו ברשות הרבים טהורים, שספק טומאה ברשות הרבים הוא, וספק טהור. רבי שמעון אומר, רשות הרבים מפסקת, כיוון שנחשב כחי ברשות הרבים, ואנו מתארים אדם וכלים שהיו עמו שם, והרי אין כי יכולים לומר שקודם שהוציאו לרשות הרבים, בהיותו ברשות היחיד הראשונה, הוא נחשב כמת. לפיכך רשות הרבים מפסקת למפרע, שאף אדם וכלים שהיו עמו ברשות היחיד הראשונה, טהורים, ואין הלכה כרבי שמעון. משנה ב', ארבעה ספקות, רבי יהושע מטמא וחכמים מטהרים. כיצד? הטמא עומד והטהור עובר. הטהור עומד והטמא עובר. הטומאה ברשות היחיד וטהרה ברשות הרבים. טהרה ברשות היחיד וטומאה ברשות הרבים. ספק נגע, ספק לא נגע. ספק העיל, ספק לא העיל. ספק הסית, ספק לא הסית. רבי יהושע מטמא וחכמים מטהרים. ביאור משנה ב', ארבעה ספקות של טומאה רבי יהושע מטמא וחכמים מטהרים אותן. כיצד? כלומר, אלו הם הספקות. א', הטמא עומד, היינו המצורה עומד תחת אוהל, כגון תחת אילן שענפיו עושים תחתם אוהל, והטהור עובר בצד אילן זה, וספק אם עבר תחת האילן ונטמא באוהל שעמד בו המצורה, אם לא עבר תחת האילן ולא היה עם המצורה תחת אוהל אחד. ב. הטהור עומד תחת האילן והטמא עובר, והמצורה עבר תחת האילן, וספק אם המצורה עמד רגע תחת האילן וטימא את הטהור שהיה עמו שם, או שהמצורה לא עמד אלא עבר ולא נטמא הטהור שעמד תחת האילן. ג. הטומאה ברשות היחיד וטהרה ברשות הרבים. היה דבר טמא המטמא במגע או במסע ברשות היחיד, ודבר טהור כיוצא בו ברשות הרבים, במקום הסמוך לאותה רשות היחיד. ונגע אדם טהור באחד מהם, או נשא אחד מהם, ואינו יודע איזה מהם נגע או נשא, אם הדבר הטמא או הדבר הטהור. ד. טהרה ברשות היחיד וטומאה ברשות הרבים. כלומר שהיה להפך, הדבר הטהור ברשות היחיד וסמוך לו ברשות הרבים היה דבר טמא כיוצא בו, ונגע אדם באחד מהדברים או נשא באחד מהם ואינו יודע איזה מהם. הרי הספקות הם ספק נגע בדבר הטמא, ספק לא נגע בו, ספק העיל על האילן המצורה ועל הטהור, ספק לא העיל,
עליהם ספק הסית, כלומר נענה או נשא הטהור דבר תמה, ספק לא הסית דבר תמה. בכל הספקות הללו רבי יהושע מתמה שהועיל ברשות היחיד משותף בהם, מחמיר רבי יהושע ומתמה כדין ספק תומה ברשות היחיד שספקו תמה. וחכמים מתארים בכולם שסוברים מהם, הועיל ויש כאן גם ספק תומה ברשות הרבים, לפיכך יש להקל כדין ספק תומה ברשות הרבים בלבד שספקו טהור. משנה ג', אילן שהוא עומד ברשות הרבים והטומאה בתוכו, עלה לראשו, ספק נגע, ספק לא נגע, ספקו טמא. הכניס ידו לחור שיש בו טומאה, ספק נגע, ספק לא נגע, ספקו טמא. חנות שהיא טמאה ופתוחה לרשות הרבים, ספק נכנס, ספק לא נכנס, ספקו טמא. ספק נגע, ספק לא נגע, ספקו טהור. שתי חנויות, אחת טמאה ואחת טהורה, נכנס לאחת מהן, ספק לטמאה נכנס, ספק לטהורה נכנס, ספקו טמא. ביור משנה ג', אילן שהוא עומד ברשות הרבים והטומאה בתוכו בין ענפיו, עלה לראשו. אם עלה אדם לראש האילן, ספק נגע, ספק לא נגע בטומאה שבתוכו, ספקו טמא, לפי שהאילן דינו לעניין טומאה כרשות היחיד, והרי ספק טומאה ברשות היחיד, ספקו טמא. הכניס ידו לחור שיש בו טומאה, אדם שעמד ברשות הרבים הכניס ידו לחור שבכותל שהייתה בו טומאה, ספק נגע, ספק לא נגע בטומאה, ספקו טמא, שהחור חשוב כרשות היחיד, ואף על פי שכל גופו של אדם ברשות הרבים מכל מקום, כיוון שהכניס ידו לחור, הרי זה ספק טומאה ברשות היחיד שספקו טמא. ואף על פי שהאילן והחור הפתוח לרשות הרבים אינם רשות היחיד לשבת, אלא אם כן יש בהם 4 על 4 טפחים וגובה 10 טפחים, מכל מקום לעניין טומאה אין הבדל, וכל אילן וחור דינם כרשות היחיד, הועיל ואין רבים משתמשים בהם. חנות שהיא טמאה, שיש בה טומאה מן המת המטמא באוהל, ופתוחה לרשות הרבים, שבכגון זה נידונה כל החנות הטמאה כטומאה המונחת ברשות הרבים, ולפיכך ספק נכנס, ספק לא נכנס לחנות, ספקו טהור שהכניסה לחנות הטמאה, שהכניסה לחנות הטמאה דומה למגע טומאה המונחת ברשות הרבים, וכשם שספק מגעת האור משום ספק טומאה ברשות הרבים, כך ספק הכניסה לחנות טהור. ספק נגע, ספק לא נגע, ואם היה מונח בחנות דבר המטמא במגע בלבד, וספק נגע בו אדם שעמד ברשות הרבים סמוך לחנות, ספק לא נגע בו, ספקו טהור כדין ספק טומאה ברשות הרבים, ויש שאין גורסים פסקה זו. שתי חנויות, אבל אם היו שתי חנויות, אחת טמאה ואחת טהורה, ואדם נכנס לאחת מהן, ספק לטמאה נכנס, ספק לטהורה נכנס, ספקו טמא, שהרי ודאי נכנס לחנות אחת, וכיוון שהחנות רשות היחיד, נמצא ספק טומאה ברשות היחיד, ילקח ספקו טמא. משנה ד', כל שאתה יכול לרבות ספקות וספק ספקות ברשות היחיד טמא, ברשות הרבים טהור. כיצד? נכנס למבוי והטומאה בחצר, ספק נכנס, ספק לא נכנס, טומאה בבית, ספק נכנס, ספק לא נכנס, ואפילו נכנס, ספק הייתה שם, ספק לא הייתה שם, ואפילו הייתה שם, ספק שיש בה קשור, ספק שאין בה קשור, ואפילו שיש בה, ספק טומאה, ספק טהרה, ואפילו טומאה, ספק נגע, ספק לא נגע, ספקו טמא. רבי אלעזר אומר, ספק ביאה טהור, ספק מגע טומאה טמא. ביאור משנה ד', כל שאתה יכול לרבות ספקות וספק ספקות ברשות היחיד טמא, אף ואפילו בספק ספקות יש מבארים אותם שמן הדין אפילו בספק אחד רחוי להתאר, לפי שמעמידים את בעל הספק על חזקתו, אלא הועיל ולמדים מסותה שאין חזקה מועילה, לפיכך אין הבדל בין ספק אחד לכמה ספקות. ברשות הרבים טהור, אפילו בספק אחד. כיצד? נכנס למבוי שדינו כרשות היחיד והטומאה בחצר, שנכנסים לתוך הדרך המבוי, ספק נכנס, ספק לא נכנס לחצר, טומאה בבית, או שהייתה טומאה בבית, ספק נכנס מן המבוי לחצר,
ומשם לבית, ספק לא נכנס לשם, ואפילו נכנס לחצר ולבית, ספק הייתה שם הטומאה בשעת כניסתו, ספק לא הייתה שם הטומאה, ואפילו הייתה שם הטומאה בשעה שנכנס, ספק שיש בה כשיעור, ספק שאין בה כשיעור לטמא, ואפילו שיש בה כשיעור, ספק טומאה, ספק טהרה, כגון ספק שרץ, ספק צפרדע. ואפילו טומאה, ספק נגע, ספק לא נגע בטומאה, אף על פי שיש כל כך הרבה ספקות, ספקות טמא, משום ספק טומאה ברשות היחיד. רבי אלעזר אומר, ספק ביאת האור, ספק נכנס מן המבוא לחצר או לבית, ספק לא נכנס, ספקות טהור, ספק מגע טומאה, ספק נגע ספק לא נגע בטומאה, טמא שהספק ברשות היחיד, ואפילו כשיש הרבה ספקות, טעמו של רבי אלעזר לפי שדין ספק טומאה ברשות היחיד למדים מסותה, שאף על פי שספק אם נטמאה, מכל מקום הועיל ונסתרה, התורה קוראה טמאה שנטמאה לבעלה, כמו שכתב בה, כתוב בה, ונסתרה והיא נטמאה, וכשם שהסוטה ודאי נסתרה, והספק אינו אלא אם נטמאה, כך כל ספק טומאה ברשות היחיד, אין ספקות טמא, אלא בכגון שהייתה כניסה ודאית למקום הטומאה, וספק נגע בה, ספק לא נגע בה, אבל ספק ביאה, אפילו מרשות היחיד, לרשות היחיד הטמאה, טהור, אבל חכמים סוברים שאין צורך שיהיה ספק דומה ממש לסוטה, אפילו ספק נכנס, ספק לא נכנס טמא, ורם דווקא בספק כניסה מרשות היחיד לרשות היחיד ספק ספקות טמא, אבל ספק כניסה מרשות הרבים לרשות היחיד, אף לדעת חכמים ספקות טהור. כמו ששנינו במשנה הקודמת בעניין חנות הפתוחה לרשות הרבים. משנה ה' נכנס לבקעה בימות הגשמים וטומאה בשדה פלונית ואמר, הלכתי למקום הלז ואיני יודע אם נכנסתי לאותה השדה, ואם לא נכנסתי רבי אלעזר מטהר וחכמים מטמאין. ביאור משנה ה' נכנס לבקעה בימות הגשמים, בקעה היינו מקום שדות, ואף על פי שהשדות הן של אנשים הרבה, מכל מקום בימות הגשמים כשהשדות כולן זרועות אין בני אדם מצויים שם. ולפיכך נחשבת אז הבקעה כרשות היחיד, ובאה המשנה ללמד שאם אדם נכנס לבקעה בימות הגשמים, מטומאה בשדה פלונית והייתה טומאה באחת משדות הבקעה, ואמר הלכתי למקום הלז, למקום פלוני שבבקעה סמוך לשדה שיש בה הטומאה, ואיני יודע אם נכנסתי לאותה השדה ואם לא נכנסתי לשם, רבי אלעזר מטהר אותו משום ספק ביאה, ואף על פי שאין הפסק מחיצות בין השדות, מכל מקום אין הבקעה חשובה כשדה אחת, לפי שהשדות חלוקות זו מזו במצרים, מכיוון שאינו יודע אם נכנס לשדה שיש בה טומאה, הרי כאן ספק ביאה וטהור, וחכמים מטמאים שהולכים הם לשיטתם שכל ספק טומאה ברשות היחיד, ספקות טמא ואפילו ספק ביאה. משנה ו' ספק רשות היחיד טמא עד שאומר לא נגעתי, ספק רשות הרבים טהור עד שאומר נגעתי, וזה רשות הרבים שבילי בית גלגול וכן כיוצא בהן, רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה. אמר רבי אלעזר, לא הזכרו שבילי בית גלגול אלא שהם רשות היחיד לכאן לכך ולכך, השבילים המפולשים לבורות ולשיחים ולמערות ולגיטות רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה. ביאור משנה ו' ספק רשות היחיד ספק טומאה ברשות היחיד טמא עד שאמר לא נגעתי, שאם אמר יודע אני שלא נגעתי בטומאה הרי הוא טהור. והרמב״ם כותב כל ספק ברשות הרבים טמא עד שאומר ודאי שלא נטמאתי. אבל יש כותבים לאו דווקא שאומר בריא לי שלא נגעתי, אלא עוד אין בזמן שיש דבר לתלות בו שלא נגע, כמו שמוכח בגמרא במסכת פסחים בעניין חולדה או ברדלס מצויים שם. ספק רשות הרבים, ספק טומאה ברשות הרבים טהור, עד שאומר נגעתי בטומאה, איזו היא רשות הרבים, שבילי בית גלגול. השבילים העולים לבית גלגול. וכן כיוצא בהן שבילים שאין רבים רגילים ללך בהם, רשות היחיד לשבת לעניין טלטול בשבת. ומפרשים מבואר שאינם רשות היחיד ממש אלא קרמלית, ולא נקטה משנה רשות היחיד אלא להשמיענו שאינם רשות הרבים לעניין שבת. ורשות הרבים לטומאה, אבל לעניין טומאה דינם כרשות הרבים,
בעניין בית גלגול יש דעות שונות. במסכת עירובין מבואר איזהו שבילי בית גלגול. כל שאין העבד יכול ליטול 100 שאה של חיטין וירוץ לפני שרדיות. כלומר, שבילים צרים ותלולים שאפילו ליחיד קשה לרוץ שם עם מסעו. ורש"י מפרש שם שבילי בית גלגול מעלה גבוהה וזקופי בארץ ישראל. הרב מברטנורה מפרש כאן מקום עגול העולה ויורד ואין רוב העם יכולים ללכת באותם השבילים. ובעל תפארת ישראל מבאר שביל העולה להר זקוף מאוד אצל ההיר גלגל שבארץ ישראל. ואף מחוקי הארץ יש סוברים שגלגול הוא גלגל שבנחלת בנימין הנזכרת במקרא. ויש משערים שבית גלגול הוא מקום בגליל סמוך לים כנרת. אמר רבי אלעזר, לא הוזכרו שבילי בית גלגול אלא על ידי חכמים, אלא שהם רשות היחיד לכך ולכך, לשבת ולטומאה, שהועיל ואין רבים יכולים להלך שם, הרי הם רשות היחיד אף לעניין טומאה. השבילים המפולשים לבורות ולשיחים ולמערות ולגיטות, שצידם אחד כליל לבור או לשיח או למערה או לגת, רשות היחיד לשבת, כלומר קרמלית, ורשות הרבים לטומאה לפי שמצויים בהם עוברים ושבים. משנה זין, הבקעה בימות החמה רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה, ובימות הגשמים רשות היחיד לכך ולכך. ביאור משנה זין, הבקעה מקום שדות הרבה, בימות החמה שרבים מצויים שם לעסוק בקציר ובדישה ובעיבוד השדות רשות היחיד לשבת, כלומר קרמלית. ויש מבארים שמדובר כאן בבקעה מוקפת גדר, וכגון זה הרי רשות היחיד ממש. ורשות הרבים לטומאה, הועיל ומצויים שם רבים. ובימות הגשמים כשהשדות זרועות והתבואה צומחת וגדלה, שבעונה זו אין בני אדם מצויים בבקעה לפי שנזהרים מלהלך שם שלא להזיק לזרעים ולתבואה, רשות היחיד לכך ולכך, לשבת ולטומאה. אלו הן ימות החמה משתיעקר התבואה, ואלו הן ימות הגשמים משתרד רביעה שנייה, משירד הגשם של העונה השנייה. משנה ח', בסלקי רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה. רבי יהודה אומר, אם עומדו בפתח הזה ורואה את הנכנסים ואת היוצאים בפתח הלז, רשות היחיד לכך ולכך, ואם לאו רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה. ביאור משנה ח', בסלקי אולם גדול המיועד לאספות, רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה, לפי שרבים מצויים שם. רבי יהודה אומר, אם עומד הוא בפתח הזה, אם עומד אדם בפתח אחד ורואה את הנכנסים ואת היוצאים בפתח חלז בפתח האחר, רשות היחיד לכך ולכך, לשבת ולטומאה. יש מבארים טעמו של רבי יהודה, שכן ההבדל בין שבת לטומאה הוא שלעניין שבת המחיצות עושות רשות היחיד, ואפילו מצויים שם רבים, אבל לעניין טומאה דווקא מקום סתירה הוא רשות היחיד, כמו בסוטה, ואפילו מקום מוקף מחיצות אם רבים מצויים שם, אין זה רשות היחיד לטומאה שאינו מקום סתירה. מכאן חולק רבי יהודה על תנא קמא ואומר, שאם הוא עומד בפתח זה ורואה את הנכנסים ויוצאים בפתח הלז, הרי זה רשות היחיד אף לעניין טומאה, שואל ורואה את הנכנסים, הרי זה בשבילו מקום סתירה, כי הוא מרגיש בנכנסים והם אינם מרגישים בו עד שיתקרבו אליו, ואם לאו, אבל אם אינו רואה את הנכנסים ויוצאים, רשות היחיד לשבת הוא רשות הרבים לטומאה. לפי שאין זה מקום סתירה, כי ירא שמא יבוא עליו ולא ירגיש בהם, ילקח דינו כרשות הרבים לעניין טומאה. ברם, בשדה שהוא מקום פתוח, שנו בתוספתא שאם עומד בצד זה ורואה את הנכנסים ואת היוצאים בצד הלז, הרי זה רשות הרבים לטומאה, לפי שרואים אותו מכל צד, ואין זה מקום סתירה. ואין הלכה כרבי יהודה. משנה ט', הפרן רשות היחיד לשבת רשות הרבים לטומאה, וכן הצדדין, רבי מאיר אומר, הצדדין רשות היחיד לכך ולכך. ביאור משנתת, הפרן בניין גדול הדומה לבסלקי, אלא שיש לו שני פתחים מכוונים זה כנגד זה, ויש מבארים בית העומד באמצע רשות הרבים.
ויש מפרשים כגון מגדל שעל שפת הים, רשות היחיד לשבת או רשות הרבים לטומאה, לפי שרבים מצויים שם. וכן לצד הדין, כלומר לא רק אמצעו של הפרן, אלא אף צידי הפרן רשות הרבים לטומאה, שאף בצדדיו מצויים רבים. רבי מאיר אומר, הצד הדין רשות היחיד לכך ולכך, לשבת ולטומאה, שלדעת רבי מאיר אמצע הפרן בלבד משמש לרבים, ולא הצדדים. ויש מבארים טעמו של רבי מאיר, שהואיל והפתחים מכוונים בפרן זה כנגד זה, אין רבים נפנים לצדדים, ולכך הצדדים דינם כרשות היחיד, אף לעניין טומאה, ואין הלכה כרבי מאיר. משנה יוד, האצטבנית, רשות היחיד לשבת, או רשות הרבים לטומאה, חצר שהרבים נכנסים בזו ויוצאים בזו, רשות היחיד לשבת, או רשות הרבים לטומאה. ביור משנה יוד, האצטבנית, אולם של עמודים שהוא מפולש ומקורה בתקרה, ויש מפרשים האצטבה שלפני החנות, היינו כי אין מדרגה גבוהה, 4 או 5 טפחים ורחבה עמה, שבעל החנות יושב שם לקרוא לעוברים ושבים שיבואו לתוך חנותו, רשות היחיד לשבת. במפרשים מבואר שאומנם אינה רשות היחיד לשבת אלא כרמלית, ולא נקטה משנה רשות היחיד אלא להשמיענו שאינה רשות הרבים לשבת. ורשות הרבים לטומאה ולפי שרבים מצויים שם, חצר שהרבים נכנסים בזו ויוצאים בזו, נכנסים בפתח זה ויוצאים בפתח אחר, רשות היחיד לשבת. ורשות הרבים לטומאה, שואיל ורבים עוברים בה, דינה לעניין טומאה כרשות הרבים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.